מעולה, אז כמו שאתם כמעט כולכם העליתם, מה שאנחנו מדברים עליו, מה שאנחנו מסתכלים עליו היום, מה שאני רואה אצל כולכם שחוזר על עצמו, בין אם זה סרטונים שאני רואה ביוטיוב כדי להצליח עם נשים, אוקיי? בין אם זה הניסיון שלי להצליח באופן כללי, אוקיי? ובין אם זה המקום של אנשים שאני מנסה להיות קרוב אליהם ולתקשר איתם, כמו חברים, משפחה, אנשים בעבודה, כל הדברים האלה, אז אני נמצא מאוד בתבנית מסוימת מולם, אוקיי? תבנית של הימנעות או תבנית של התקרבות. אני אחרי זה, בסוף הדיבור שלי, יעבור אחד מכם וממש אעשה לכם את ההתאמה האישית כחלק מהמפגש. אבל הקונספט הכללי הוא הכי פשוט שיש, אני מציב סטנדרט מאוד נמוך לעצמי, אוקיי? ואני אסביר לכם. ברגע שהצבת סטנדרטים שלי, בחיים שלי, בהצלחה שלי, קשורה בגורמים חיצוניים, אוקיי? אם אני מנסה ללמוד מהמקום החיצוני, איך אני הולך, אני לא אגיד איך אני הולך לשווק טוב יותר או משהו כזה, אבל אני כן אגיד יותר בסגנון של הצלחה עם נשים, כי בהצלחה עם נשים אין את הניואנס הזה, זה באמת כאילו ספציפי. אם אני מנסה להצליח עם נשים דרך תבניות חיצוניות, דרך דברים חיצוניים, זאת אומרת, לעוות את המציאות הקיימת דרך דברים שאני לוקח מבחוץ, כדי שיהיה לזה צורה קצת אחרת, למרות שאצלי הכל מבולגן מבפנים, אבל לפחות בחוץ שיהיה לי כזה איזו צורה יפה כזאת, שמתאימה לסיטואציה. זה מראה לי שאני לא מצליח להתחייב לסטנדרט הלב שלי. כשאני בסטנדרט שלי אומר, כל דבר שאני עושה חייב לעבור דרך הלב. וזה אגב מה שאנחנו עושים, אוקיי? זה מה שאנחנו עובדים עליו כל הזמן בקבוצה, במפגשים. קוראים לזה דרך הלב בגלל זה. אני רוצה להעביר כל דבר שאני עושה דרך הלב שלי. כשאני לוקח, ואני נותן את הדוגמאות הספציפיות האלה עכשיו, בגלל מי שנמצא פה, כשאני לוקח קופי מסוים שאני כותב, ואני מעביר אותו דרך הלב שלי, תוך כדי הכתיבה, אז הוא ייגע הרבה יותר באנשים מאשר כשאני פשוט כותב אותו לפי הכללים הנכונים. אותו דבר כשאני מדבר עם מישהו, או מתחיל עם מישהו, או ניגש למישהו, או מדבר, או לא יודע מה עושה איתה, כי יוצא איתה לדייט. כשאני לוקח איזושהי תבנית של מישהו, ומנסה לעשות לה העתק הדבק, היא יכולה לעבוד, היא יכולה לא, אבל מה שיעבוד הרבה יותר טוב, זה כשאני באמת בהקשבה מלאה, גם אליי, לגוף שלי, לתחושות שלי, ללב שלי בתוך הסיטואציה, וגם ללב של הבחורה בתוך הסיטואציה, ואז אני סופר גמיש, אני סופר על זה. ושם זה באמת הופך להיות מדויק, זה מרגיש שזה מקליק. ואז הקשרים שלי נהיים מאוד חזקים, מאוד מדויקים, דברים עובדים לי הרבה יותר בקלות. אני מרגיש טוב, היא מרגישה טוב, אף אחד לא מרגיש שעבדו עליו, אני לא במאמץ, אוקיי, לנסות להתאים את ההתנהגות שלי למה שלימדו אותי, והיא לא במאמץ, כי היא מרגישה שאני פשוט מבין אותה ככה, נורא בקלות. למה? פשוט כי אני מעביר דברים דרך הלב, אני בהקשבה ללב. ברגע שהסטנדרט שלי הוא, אני תמיד נמצא בהקשבה ללב, אני תמיד מעביר את הדברים שאני עושה דרך הלב קודם כל, זאת אומרת, עוברים בפילטר, כמו מים שעוברים בפילטר, אוקיי? אם אני מעביר מים בפילטר קפה, יצא לי קפה. אם אני מעביר מים בתוך חליטה של תה, יצא לי תה. כל דבר שאני מעביר את המים דרכם, מקבל צורה חדשה. אני רוצה להעביר את המים האלה דרך הלב שלי, כדי שזה יקבל את הצורה החדשה שלי. עכשיו, ברגע שאני מעביר דברים דרך הלב שלי, ברגע שאני מקשיב ללב שלי ומביא דברים דרך הלב שלי, אז באמת זה מקבל את טביעת האצבע הייחודית שלי. וזאת הנקודה שבה אני באמת מנצח. וכל עוד הדבר הזה לא קורה, אני תמיד חווה תסכול, אני תמיד חווה כאב, אני תמיד חווה כעס, ותמיד במציאות החיצונית יש דיסטורשן, אוקיי? הדיסטורשן הזה יכול לבוא, ואני אתן לכם דוגמאות מהחיים האישיים שלי. הדיסטורשן הזה יכול לבוא ולעשות 6 ספרות בחודש אחד, ושזה ייעלם, סבבה? וכאילו פתאום הוצאות שלא קשורות בכלל, שלא היו אמורות להיות שם, שפתאום במכה. או שהרווחיות של זה מאוד מאוד נמוכה. שהיה לך רווחי יותר שעשית שליש או חצי, אוקיי? היה לך הרבה יותר רווחי בחודש הקודם. זה יכול לבוא בצורות של אני יוצא עם מישהי והיא בול מה שחיפשתי, אבל אני מרגיש ריק, אני מרגיש לא טוב. אוקיי, הבחורה מושלמת, שווה, נראית טוב, לא יודע, מדהימה, יש לה אחלה אופי, ואני מרגיש שאין פה כימיה, אין פה חיבור, משהו כאן לא מסתדר, היא בדיוק מה שרציתי, אבל לא מרגיש טוב. או להפך, היא בדיוק מה שרציתי,
אבל אני כל הזמן מפחד לאבד אותה, אני כל הזמן בפחד מהדבר הבא, מהדבר הבא, מהדבר הבא. הסיבה שהדברים האלה קורים מלכתחילה, כל הבעיות האלה שנוצרות לנו בעולם החיצוני, הן נוצרות כי מלכתחילה הסטנדרט לב שלי מאוד מאוד נמוך, מאוד מאוד קטן, אוקיי? הסטנדרט לב שלי הוא מאוד מאוד נמוך, מאוד מאוד קטן. ברגע שאני מעביר דברים באמת דרך הלב, אז קורה משהו חדש. אז אני מביא את טביעת האצבע הייחודית שלי. אז באמת יש פה משהו שהוא מרגיש מיוחד, הוא נראה מיוחד כי הוא באמת מיוחד. אבל אנשים מרגישים את זה, אנשים רואים את זה. אנחנו היום חיים בעידן, אוקיי? במיוחד שמדובר באינטראקציה עם אנשים, כי כל דבר שמדבר עליו זה אינטראקציה עם אנשים. אני מדבר עם עסקים שעובדים עם אנשים, ואני מדבר עם גברים, בנים, שעובדים עם נשים, שרוצים כאילו להכיר נשים. זה תמיד באינטראקציה עם אנשים. היום אנשים הם לא טיפשים. הרמת תודעה של אנשים עלתה. הם מבינים, הם מרגישים מתי מישהו מביא דברים מהלב שלו, ומתי מישהו פשוט עושה העתק הדבק למשהו שהוא שמע איפשהו. הם אולי לא תמיד שמים לב לזה בצורה חדה בפרונט, אבל איפשהו בלב, מהקצץ להם, הם מרגישים משהו כאן לא מסתדר לי. לא מסתדר לי, יש לי תחושה לא טובה לגביו. אוקיי? אז זאת הבעיה שלנו. הבעיה היא שסטנדרט הלב של מי שאלה היום בעיות מאוד מאוד נמוך. זאת אומרת, אני לא מציב את הסטנדרט שלי בלהיות עם הלב עד הסוף. זאת אומרת, יש דברים שהם יותר חשובים לי מאשר להעביר דברים דרך הלב שלי. מה זה הדברים האלה? זה יכול להיות כסף, זה יכול להיות להזרים מלא בנות, זה יכול להיות לצאת גברי בסיטואציות מסוימות, לצאת סמכותי וגברי, זה יכול להיות כל מיני דברים, אבל הדברים האלה אני מציב אותם יותר גבוה מהלב שלי. מזה שדברים יעברו דרך הלב שלי ומההקשבה, בכלל, קודם כל, לפני הכל, מההקשבה ללב שלי. כשאני לא מקשיב למה שהלב שלי אומר, ואני מציב את זה מעל מה שהלב שלי אומר, אז אני תמיד חי באיזשהו מאזן שדורש ממני לרוץ על הגלגל עוברים הענקי הזה של החיים. ואני תמיד רץ למטרה הבאה. כי אם אני אפסיק לרוץ, אני אתרסק ואני יודע את זה. אני חייב להמשיך לרוץ, אני יצרתי לעצמי מומנטום שלא מאפשר לי לעצור, כי אם אני אעצור, זה יסחף אותי וישבור אותי, אוקיי? כמו גר שרץ, ואז פתאום הוא נעצר, אז הוא פתאום מסתובב על הגלגל. רק שפה הסיכון הוא מאוד מאוד גבוה, הוא פתאום מתרסק. משהו לא טוב קורה שם, אוקיי? אם אני משחק במשחק הזה, המשחק החיצוני, אני חייב להישחק, אחרת אני אפסיד. אז או שאני שוחק את עצמי או שאני מפסיד, אין דרך אחרת. אני חייב כל הזמן לעבוד פה. אבל כשאני מעביר דברים דרך הלב שלי, אז דברים קורים לי הרבה יותר בקלות, הרבה יותר בנועם, הרבה יותר בהצלחה. אני אסביר. תחשבו רגע על אנשים או על מוצרים שקניתם אותם מתוך תשוקה, אוקיי? מתוך רצון אמיתי, מתוך תחושה של וואי, זה מה שאני רוצה, אוקיי? הדבר הזה קרה לי עם הרכב שלי, עם המאזדה, אוקיי? הבאתי את המאזדה החדשה, אחרי שהיה לי רכב של קיה, מי שמכיר, מכיר. אני הבאתי מאזדה כי הייתה לי תחושה לגבי מאזדה מאוד מאוד טובה, שהם מאוד משקיעים ברכבים שלהם. אוקיי? יש משהו שהוא פשוט שונה. ואיך שקיבלתי את המאזדה ונסעתי עליה, אני הבנתי שזה עולם אחר לחלוטין. כי מי שיצר את הרכב הזה, מי שהנדס את הרכב הזה, אני יכול להרגיש שהוא חשב על כל דבר אפשרי בחוויה שלי, כדי שאני אהנה שם. הסאונד בתוך הרכב הרבה יותר שקט מאשר בקיה, והשניהם היו כאילו רכבים בדיוק באותה רמה, אוקיי? אותו מחיר, אותה רמה. שמה, דווקא במאזדה, דווקא במוצר שבאמת יותר ריגש אותי לקחת אותו, ללכת עליו בסופו של דבר, פתאום יותר שקט לי. הרמקולים, המוזיקה ברמה הרבה יותר גבוהה. כל החומרים מסביב, הכל מרגיש אחרת לגמרי. החוויית נסיעה, אתם יכולים לראות שבכל דבר שקורה, בין אם זה הנוחות של הנסיעה, בין אם זה הדינמיות, איך שההגה זז, כל דבר קטן, אני מרגיש שחשבו עליי. הדבר הזה קרה לי גם כשבחרתי ביועצים כאלה ואחרים, יועצים עסקיים, מאמנים לתחומים שונים, לתחומי הנפש, לתחומי הדייטינג. כל בן אדם שבחרתי בו, תמיד אני הרגשתי, אני עשיתי את הבחירה הזאת לא לפי מה בשטח הכי טוב,
אלא לפי עד כמה הלב שלי מרגיש מחובר אליו, לפי עד כמה אני מרגיש את החיבור אל הבן אדם הזה. הלב שלי קורא לי הרבה פעמים, שוב, אני מדבר במוצרים שיש לי תשוקה אליהם, אני לא מדבר בלקחת יס או הוט, אוקיי? מוצרים שבאמת יש לי תשוקה אליהם, שירותים שבאמת יש לי תשוקה אליהם. הלב שלי תמיד לוקח אותי למקום שבו יש הכי הרבה לב, אוקיי? תמיד אני יותר נמשך כשאני מקשיב ללב שלי. כשאני מקשיב ללב שלי, אני תמיד אמשך הרבה יותר לדברים שיש בהם לב. ואני אגיד לכם יותר מזה, כשמישהו מביא את הלב שלו עד הסוף, זה קשה שלא לשמוע, זה קשה שלא לראות את זה. זה כמו מישהו שהופך לשמש, שהוא פתאום מאיר על כולם. אתה לא יכול שלא לראות את זה, אתה יכול לא להסתכל, אתה יכול לעשות ככה, אתה לא יכול לא לדעת שהוא פתאום מאיר, כי הוא מביא את עצמו בלי כל הציליות, אוקיי? בלי כל המסכות, בלי כל משקפי שמש עליו, בלי לחסות את עצמו. הוא זורח, הוא מלא. אנחנו תמיד פונים לפתרונות של העולם החיצוני. עכשיו שוב, אני לא אומר שיש בעיה בללמוד איך לשווק, בללמוד איך לתקשר עם נשים, בללמוד את הדברים האלה, אני לא אומר שיש בעיה, אוקיי? חלק מהם זה גם כישורים שהם הכרחיים, אוקיי? באדם שאין לו את הכישורים מלכתחילה, חשוב לו ללמוד אותם, אוקיי? זה הגיוני, זה מסתדר, זה בסדר גמור, סבבה? מה שאני אומר זה שכישורים לא מחליפים את הלב שלך. הכישורים הם לא יותר מקנבס שמאפשר לך לצייר את הציור האישי שלך. אוקיי? זה כמו להגיד כל הציירים משתמשים בקנבס, אבל זה שאני אקנה קנבס כדי לצייר, לא אומר שאני אהפוך לצייר מוכשר, אוקיי? שאני אהפוך לצייר מוצלח. הקנבס הוא אותו קנבס כמו כולם, אבל אני זה שהופך אותו לכלי בידי היוצר. המכחול הוא אותו מכחול. אפילו הצבעים אותם צבעים. אני מערבב אותם, אני משחק איתם, אני עושה מה שאני רוצה, ואני יוצר משהו חדש לחלוטין. זה מה שקורה כשאני מעביר דברים דרך הלב שלי. אני רוצה להביא את טביעת האצבע הייחודית שלי לעולם. ואז אני לא מחפש את הפתרונות האלה. אני לא מנסה להעתיק מבחוץ דברים אליי. כי הדברים שאני מביא, שאני עושה, כל כך הרבה יותר טובים, כל כך הרבה יותר מיוחדים, כל כך ברמה יותר גבוהה, מאשר הדברים שאני יכול לקבל מבחוץ. עכשיו אני אסיים את ההקלטה, אצור ככה את הסרטון, בשביל לשמוע כל אחד מה הוא מרגיש, מה הוא חושב, ולעשות התאמה אישית למי שלא יבין איך זה פוגש אותו או מה קורה שם.